מה קורה חברים? כאן פנדה פוף. ועוד סרטון. חדש של פנדה פוף. שזה אני בעצם, לא זה שעומד להפסיד לי. וממש שנייה לפני שמתחילים את הסרטון, תירשמו לו לערוץ. להלל חדד. תגידו... תרשמו להם חלוקת נשקים. או תרשמו ביוטיוב, הלל חדד, קוראים לו הלל חדד כי זה אח שלי. ותירשמו לו לערוץ, הוא רק 6 מינויים, הוא פתח ערוץ חדש. ותירשמו גם לי. ואתם יודעים מה, עכשיו אנחנו נעשה את זה, קרב בעיטות. האחרון שלו מכניס לפה, כאילו אם עכשיו יש שתי אתגרים. אם אני מכניס לתוך זה והוא לא, אז עוברים לאתגר הבא, ואז 1-0 לי. ואתה יודע, אם אתה מפסיד לי, אתה חוטף דלי של מים בראש. אתה חוטף כף על הפנים. שתוק, אתה באמת תפסיד לי אבל. ובואו נתחיל את האתגר. טוב חברים, אני בועט קודם. הלל, אבל זה קשה, אתה יכול לוותר לי? זה קשה. אוקיי, וואו, זה היה קשה. יאללה, נו, מהר. אוקיי, על הבת, כן. טוב, זה כזה קל. אוקיי. תוריד, אני אקח את הכדור, קח את המצלמה. וואו. וחברים, יש קאץ' קטן. מי שמפגיע הולך עוד לאחורה. אתה מצלם את הכדור. לך תביא את זה, השרת. טוב, יאללה, תיבץ. כן, כאן, איפה? לא, אל תגזים הפעם. נו! זה קשה. בסדר, תיבט, אני אבט לך ואז איך תיבט. נו! איזה חרא. טוב חברים, זה תורי. שנייה, אני אביא את הכדור. עכשיו אם אני מכניס ואחרי זה הוא לא מכניס, זה 1-0 לי. קח הלל. קח. תצלמתי, כי הפעם חייב שזה יסתובב באוויר, חברים. כן, זה מטורף, חברים. תוריד אותי. צלם את זה, למה אותי? אוקיי. די, מה? צלם את זה. אוקיי. את זה. אוקיי. זהו. לא מאמין. חברים, זה יצא לי רגועים. חברים, אם עכשיו הוא מכניס, עוברים לאתגר האחרון, כי יש לנו בעצם רק 2. טוב חברים, אמן שתחתי. מי אתה אומרת שינצח? אבא יפסיד. יאללה, תיבט. תחתי. רגע, אסור לך. אוקיי. לא. חברים, תכתבו בתגובות אם זה מותר או לא. יא מניאק. סתם. כן, אני מכניס את זה. יא מניאק. לא! ראיתם איזה מניאק מתעצבן? אבל אפילו את זה לא הצליח המאפון הזה. יאללה, תכניס. תחתי, אמן. תחתי. יאללה חברים, גם אתם בבית. תחתי, אמן. תחתי, אמן. טוב חיים, אם עכשיו אני לא מפגיע, אז זה. הכל הלך. קח. יא מניאק. אוקיי. כן. חברים, אם עכשיו הוא עושה את הנקודה הזאת, אז הכל הלך. אני מפסיד. חברים, נכון, אתגר הבא זה לא מכאן. גם הוא חשב שזה מכאן, אבל זה ממש לא מכאן, חברים. אתגר הבא, שמים את הטלפון פה ששתינו נעשה השחלות. אוקיי, רואים טוב? רואים, שלום. טוב, פשוט נצלם אחד את השני. אוקיי. אני חושבים השחלות. לא שם השחלות. הראשון, אם עכשיו אני מכניס לתוך הדלי הזה ואתה לא, ניצחתי. לא, אבל אני הפקדתי את זה, טוב. אוקיי, כך צלמתי. אבל אני הפקדתי את זה, לא. מה הפקדת את זה? בסדר. אני הפקדתי, לא. 1-0 סליחה. זה לא מנצח. אם עכשיו אז... וואלה, זה תיקו, כך. אוקיי. חיים, זה קשה.
צלמתי כבר אותי. סתם זה לא שלמה משן. כמובן שאני המלך.